נושא הקורס שלנו הוא טעמי המקרא. טעמי המקרא קשורים לטקסט שבמקרא. השם טעמי מקרא הופיע פעם ראשונה בגמרא בנדרים, ויבינו במקרא, זה פסוק טעמים. ויבינו במקרא זה פסוק מספר נחמיה, והגמרא אומרת שזה פסוק טעמים. טעמי המקרא הם סימנים שמוסיפים לאותיות ולניקוד של המקרא. אבל צריך לדעת שבספרי תורה או גם מגילות של נביאים וכתובים, טעמי המקרא אינם נכתבים. בספר תורה יש רק אותיות, אין ניקוד ואין טעמים. אבל במרוצת השנים הופיעו כתבי יד עם טעמי המקרא. בספר מקראי קודש, שהוצאתי אותו לאור בתשל"ח, יש כאן מאמר מעניין, קווים להתפתחות הסימון של טעמי המקרא. איך סימנו את טעמי המקרא? איך סימנו? בכל מיני כתבי יד. ויש כאן צילומים של כתבי יד שונים, וגם הוספנו פענוחים מעניינים. זה לגבי המאמר הזה. הקורס מיועד למורים, ובעיקר מורים שרוצים לדעת איך להעביר את הנושא לתלמידיהם בתלמודי תורה. והדבר הראשון שעסקנו בשיעור הראשון היה לזכור קודם כל מהו התפקיד, איזה תפקיד ממלאים הטעמים. ואני טוען שטעמי המקרא יש להם 3 תפקידים. בדרך כלל אנשים קושרים את טעמי המקרא עם השירה של הפסוקים, איך שרים אותם. אבל צריך לדעת שהתפקיד הראשון של טעמי המקרא הוא פיסוק טעמים, פיסוק הפסוק. כלומר, נתון לנו פסוק, כפי שנראה את זה בדוגמאות, ונדע כיצד לחלק, איפה לעשות פסיק, היכן הנקודה בתוך הפסוק, מהן המילים שהן קשורות למילים שלאחריהן, מהן המילים שקשורות למילים שלפניהן. פיסוק הטעמים. הטעמים מפסקים את הפסוק. התפקיד השני, התאמה. כל מילה בעברית מתחלקת להברות. כאשר שואלים אותי מהי ההגדרה של הברה, אני אומר דבר פשוט. אני שואל, קח מילה כלשהי, נאמר אברהם. והשאלה היא, כמה פעמים פתחת את הפה כדי לומר את המילה אברהם? אברהם. כל פתיחת פה, כל מה שנאמר בפתיחה אחת של הפה, הרי זאת הברה. כל פתיחה אתה אומר איזושהי אות, מצרף לאות הזאת איזושהי תנועה, ויש לפעמים אות שסוגרת את ההברה, ויש לפעמים שההברה נשארת פתוחה. במילה אברהם, ההברה ראשונה אב, נפתחת באלף, הוספנו פתח, פלוס בית, אב. 3 הדברים, 3 המרכיבים של ההברה, אות, תנועה ואות סוגרת. רע, ההברה השנייה, ריש וקמץ, אין אות סוגרת. לכן ההברה, הרע היא הברה פתוחה.
ההברה השלישית, ה' וקמץ ומם סופית. שום אות מהאותיות, מקו בית האותיות בעברית, לא ניתנת לקריאה ללא תנועה. אם לא נוסיף תנועה לאות, אי אפשר לקרוא אותה. נחזור למילה אברהם. בכל מילה יש הברה אחת שהיא מותאמת. ההברה המותאמת במילה אברהם היא הם. אנחנו לא נאמר אברהם, לא נאמר אברהם, כי אם אברהם. וזה תפקיד הטעמים. הטעמים יראו לנו בכל מילה מהי ההברה המותאמת. הטעם יסומן באות הפותחת את ההברה המותאמת. ולכן במילה אברהם הטעם יהיה באות ה'. יש טעמים שנכתבים מתחת לאותיות, יש טעמים שנכתבים מעל לאותיות. אם מתחת לאותיות, אם מתחת לאות שבה צריך לסמן אחד מטעמי המקרא, אם יש שם גם ניקוד כמו קמץ, הטעם יבוא מיד לאחר הקמץ לצד שמאלו של הקמץ. ואם אין שם ניקוד, הטעם יופיע באמצע האות. אותו דבר גם כאשר הטעמים מעל לאותיות, הם תמיד מופיעים במרכז, ממוקמים, הטעמים ממוקמים במרכז האות שעליהם הם צריכים להיות. טוב, אנחנו ניגשים בבקשה לשיעור השלישי שלנו. בבקשה, להצטייד בדפים, עמוד 5 ו-6. כל שיעור היו לנו 2 דפים. באמת, לגבי ההערה שלך, אני בזמנו, כאשר באנציקלופדיה התלמודית כתבו את הערך טעמי מקרא, אז אני ניסיתי לשכנע אותם שהם יעשו יותר בנושא של קווי פיסוק. אז הם אמרו לי שקווי פיסוק זה יותר עניין של הוראה לתלמידים. הם רק עשו משהו מאוד, מאוד מצומצם, אבל כמובן אתה רואה כאן, אני הוספתי כאן את המוסיקה של טעמי המקרא, וגם כל מיני סרטוטים שהם שייכים לנושא. ואתה רואה שגם כאן אפילו מזכירים את שמי. תודה. כן, בתודות. איפה הוא מזכיר את שמי כאן, מתוך המקרא. טוב, אנחנו... הנה, יש, אתה רואה כאן, תקרא, שם חצי פסוק. נצלם את זה תמיד. כמה דוגמאות, אבל לא נהיה תמים, תודה, יעצר, אמר יוסף לא. בעלה, מה זה למד? אבל זה מה ששאלתי. כי ראיתי מזה ספר אחר, שהוא שם את הרביעי בשרים. הוא גם קורא לזה שם משנים ושלישים, אבל אם זה... אנחנו נגיע לזה בזה. נגיע לזה, ואולי אני גם כן אתייחס לזה. אבל אני רוצה לפני כן לספר, אם אני כבר מספר לכם לעניין הזה, דבר מאוד מצחיק. מהו הדבר המצחיק? אני הייתי ביוקנעם אצל חתני, הוא שם שליח חב"ד, וגם רב השכונות, ויש לו בית כנסת. הרב דקל. זה חתנך? חתני, כן. אני זוכר שהוא קיבל סמיכה כשהוא למד בקריית גת. נכון. הוא חבר מאוד טוב שם של יעקב סינגאווי. אז מצאתי שם תיקון סופרים, תיקון קוראים,
וראיתי שבתיקון הזה צילמו את כל הערך טעמים מתוך האנציקלופדיה התלמודית, עם התווים, עם הכל. ומה מתברר? שהתיקון הזה הוא תיקון תימני. אז צחקתי, מה שייך לתימנים, התווים האשכנזיים שאני הכנסתי באנציקלופדיה התלמודית. תזיז את זה קצת כדי שלא יפריע. גם את הספרים אולי, שלא... כן. ובכן, אנחנו ניגשים לשיעור הבא. הנושא של השיעור הבא, הטעם זקף. אחר כך אנחנו נעשה קצת תרגילים עם הזקף. אחר כך ג' משפט הזקף, כאשר במשפט יש רק מילה אחת, שלושת האפשרויות שנלמד. נעבור לנגינות ונסיים בפרשנות רש"י לדברים כ"ט כ' ונוסיף לזה שיחתו של הרבי שמופיע בליקוטי שיחות כרך י"ד ניצבים א'. זאת התוכנית וקדימה. שאלה אחת לפני זה? כן. סתם. דיברנו שבוע שעבר על מערכת אסנחתא. אין אסנחתא ללא טיפחו. נכון. רק יש ויאמר השם יש לפעמים. נכון, כן. אותו דבר עם סעיף פסוק? אותו דבר. ויש גם יוצא מן הכלל. כן. תסחתו מצאתי. כן, כן, כן. רק אני מאוד מבקש לא להגיד אסנחתו. תגיד אסנחתו! הרי זה נורא והיום לשמוע ילדים כשאומרים יסגדה ויסקדה שמי רבו. או למשל, השם אלוהיכיכם אמס. אומרים שהילדים האלה לעולם לא אומרים אמת. כי אומרים אמת. 30 שנה הרגל. טוב, עוד הם שבוע לא אשמים, לבושתנו ולחרפתנו, הם פשוט מעתיקים את כל מה שרואים מהמבוגרים. אבל, מה לעשות? אם אני אומר למישהו, אני הולך ללמוד הלכה עם משנה ברורה, אז הוא שואל מה? אם אני אומר, אני הולך ללמוד דף יוימי עם משנה ברורה, אז זה ברור. כשאומרים משנה ברורה, זה לא ברור. לא תופסים, לא קולטים. ובכן, מה נכון? א' או ב'? הנה, יש לכם א' ויש לכם ב'. עכשיו נקרא את הפסוק. וירא אלוקים את האור כי טוב, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך. בכל צלילה יש כמה מילים, 1, 2, 3, 4 מילים, נכון? גם בצלילה השנייה, בצלילה השנייה יש 5 מילים. טוב, אז בצלילה הראשונה, וירא אלוקים את האור כי טוב. כי טוב, זה אסנחתו, נכון? אסנחתה. עכשיו, הצלילה מתחלקת, ברור במילה, את האור. וירא אלוקים את האור, מה הוא ראה באור? כי טוב. יוצא שהטעם האחרון לפני האתנחתא הוא הטיפחה. הטיפחה יבוא בעת האור. וירא אלוקים זה עוד הפסק, כמו שלמדנו, מה זה יהיה? תביר. וויר שקשור לתביר, דרגה. בסדר. האם נוכל לומר אותו דבר גם בצלילה השנייה? Yeah, we're able to say that in the middle of the class, okay? נסתכל על הצלילה השנייה. בין האור טיפחה. אלוקים יהיה תביר. מה יהיה ויבדל? דרגת תביר. כן, כן. כן. אבל כשאני אומר ויבדל אלוקים, אז ההבדל הזה שהאלוקים עושה צריך להיות בין שני דברים. ההבדל לא יכול להיות בין האור לבד. ויבדל אלוקים צריך להיות מקביל לשני הדברים בין האור ובין החושך. יוצא שויבדל אלוקים בפסוק הזה הוא
האלוקים הוא ההפסק הגדול בתוך הצאלה ולא בין האור. החלוקה של הצאלה היא ויבדל אלוקים פסיק בין האור ובין החושך. אז אני אומר כך, בין האור ודאי מקבל טיפחה, כי הוא המפסיק האחרון לפני סוף פסוק. נסתכל עכשיו על אלוקים. אלוקים זה הפסק. אני אומר הגדרה. מהי ההגדרה של הזקף? אלוקים יקבל זקף קטון. מעל להי, כמובן אנחנו כותבים את זה עם קוף מפני קדושת השמות הקדושים, לא נכתוב אלוקים בהי, אבל ההי מקבל את הזקף קטון, 2 נקודות. וההגדרה היא, אם המפסיק שלפני הטיפחה הוא גדול מן הטיפחה, אז הצלע שלו יותר גדול. אז זה זקף. מתי אני אומר שההפסק לפני הטיפחה מקבל תביר? כאשר התביר הוא בתחום הטיפחה, והוא קטן מן הטיפחה. וירא אלוקים את האור, כי טוב. שם אני אומר תביר. אבל פה, ויבדל אלוקים, פסיק, בין האור ובין החושך. כי, אני שואל, ויבדל אלוקים, בין מה למה הוא הבדיל? התשובה היא בין האור ובין החושך. אם נשים לב, נסתכל על המילים בין האור, המילים בין האור נמשכות קדימה ולא אחורה. בין האור ובין החושך יש לו משיכה אל הסוף. אז אם כך, מהי ההגדרה של זקף? א', הזקף הוא ההפסק הגדול יותר מן הטיפחה, כן? ואם יש לנו אחרי הזקף, יש לנו עוד איזשהו צירוף לפני הטיפחה, אז הוא נמשך אל הטיפחה. נסתכל עכשיו, הנה התרגיל. השלם תמיד על פי קווי פיסוק. ויכל משה לדבר את כל הדברים האלה אל כל ישראל. יש כאן, בפסוק הזה, יש רק צאלה אחת. הצאלה של סוף פסוק. איך אתם תפסקו את זה? את סוף פסוק? סוף פסוק יהיה באיפה? בישראל. בישראל באלף. הלאה. לפי קווי הפיסוק. האם רואים לפי קווי הפיסוק שבמשה יש הפסק גדול יותר מהמילה האלה? יש לי פה בעיה, שנייה אחת. כן. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, אז אנחנו... לפי קווי הפסוק, כן, רואים שמשה יותר. גם זה לא אותו דבר? זה אותו דבר, אז כנראה שזה ישתרבב פה. לא, זה משבוע שעבר, אבל זה הגיע ביחד עם זה. כנראה שזה זה. כן, כן, זהו. אני פשוט... כנראה ש... אז אתה עוד אחד באמצע. כן, אני... זה קורה כך. אז פה... זה בסדר? כן, זה בסדר. ויכל משה זה הפסק יותר גדול. בויכל משה יש הפסק יותר גדול. כי כשאני שואל מה הקהילה משה, אז התשובה היא לדבר את כל הדברים האלה אל כל ישראל. זאת התשובה השלימה, כן? ולכן ויכל משה לדבר את כל הדברים האלה אל כל ישראל. עכשיו, אם כך, מה יש בהאלה? האלה יהיה תחתן. הטיפחה. הטיפחה. אין, אמרתי שזה פסוק של צלע אחת, עם 2 צלעות, כן? פסוק הבא, תהיינה 2 צלעות. האלה מקבל טיפחה, משה זקף. משה יהיה הזקף. את המחברים אנחנו נחבר אחר כך. קודם כל נראה מה יש בלדבר, לדבר יהיה תביר. ושוב, נשים לב שהמילה לדבר אינו נמשך אחורה לויכל משה,
אלא הוא נמשך לדבר, מה? את כל הדברים האלה. לדבר זה פועל יוצא, והמושא שלו זה את כל הדברים האלה. לכן אנחנו מתחת ללדבר, אנחנו שמים תביר, ובאמת הצורה של התביר הוא כאילו קשור כלפי קדימה, כן? זה התביר. ושמים, וזה כאילו חץ שמאלה, קדימה. עכשיו נשלים את המשרתים. אם יש מילה קשורה לזקף קטון, הוא מקבל מונח. והטעם ויכל יהיה מונח. אותו דבר נחזור חזרה, ויבדל אלוקים, ויבדל, מה זה יהיה? מונח. ויכל משה מונח. אנחנו היום לא נרחיב, בכלל מערכת זקף היא מערכת יותר מסובכת מהמערכות שלמדנו עד עכשיו, שהן מערכת אתנחתא וסוף פסוק. היום אנחנו רק נסתפק בעובדה שטעם משרת את הזקף קטון הוא המונח. בבקשה, עבדו קצת על הפיסוק, על קווי פיסוק של הפסוק הבא. ונתתי מטר ארצכם בעיתו, יורה ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך ויצהריך. פסוק מוכר, נכון? כן. שתי צלעות. אני לא, אבל אני יכול להתפלבל גם וזה יוצא. אני בכוונה לקחתי פסוק מוכר, כדי שנראה אותו פעם, איך הוא נראה כאשר מוסיפים מעל פסוק מוכר את קווי הפיסוק הנכונים. דרך אגב, מינן הזה של המתג, אני אמרתי עם הרב סומצקי דווקא אתמול, אני כל כך מתפלבל, אני מצאתי פסוקים ככה, זאת אומרת, המתג? כן, פעמיים אחורה, אז לפעמים יש חטוף, אז אני רואה, בסדר, זה אין מתג, אבל אני אומר, בגלל שזה חטוף, אז אין מתג. הפעם הבאה אני רואה שיש חטוף ויש מתג, אז אני אומר לי, אולי זה בגלל סיבה אחרת, אני לא... אני מדבר בזה, לא יודע. אבל עכשיו לפני החטף, אם יש הברה פתוחה, בוודאי שיש שם מתג, צריך להיות מתג. לפני חטף. כן. לפי הזה, זה מאוד קל לעשות את זה. עם הפסים זה לפי מאוד קל לעשות את זה. ככה עשית? יופי. אולי, כן. כן. לפי זה, אתה רואה את זה, זה חייב להיות ככה. כן. אבל... כן. נראה, כן, המיקום שלך תתקן. ויצהריך ותירושך ואספת ומלקוש, זה מתחת לקוף צריך להיות, זה בסדר. ארצכם ונתתי. טוב. הדרגה נראה... זה הפוך בדיוק, תמיד. אני אעשה את זה ללוח 10 פעמים לילדים, עוד פעם אני אעשה את זה הפוך, אני אומר להם, זה לא שם. נו, אתם רוצים לעשות תרגיל אחד, אז עוד הפעם, אנחנו רואים את קודם כל קווי הפיסוק. מה אומרים קווי הפיסוק? ונתתי מטר ארצכם בעיתו יורה ומלקוש, הרמנו כאן, אחרי המלקוש, הרמנו קו מאונח, עד הקומה 1, 2, 3, 4, עד הקומה הרביעית, נכון? עכשיו, בעיתו יש לנו קו שמורם לקומה שנייה, ארצכם קומה ראשונה. הקו שעומד מעל לארצכם הוא מתחת לקו שמעל בעיתו. ולכן המלקוש הוא האתנחתא, בעיתו הטיפחה, ארצכם התביר. בצאלה השנייה, ואספת דגניך ותירושך ויצהריך, יש לנו אחרי ויצהריך, אחרי סוף פסוק, יש לנו קו מאונח שעולה עד
לקומה הרביעית, אחרי בגניך עד הקומה השלישית, ותירושך עד הקומה השנייה. למה אין כתבת לנו, ככה? כי אין לנו דביר, אבל הגובה של הקו אחרי תירושך צריך להיות אותו גובה כמו אחרי ביתו, נכון. כי זה אותה דרגה. אבל למה דגנך זה אחרת מתירושך? זה כאילו הוא אומר, הסבתא, מה תאסוף? דגנך ותירושך ויצרך. באמת הם שלושה דברים, הם כולם שווים לפי ההבנה. לא לפי הפיסוק פה. לפי ההבנה זה שלושה, אתה תאסוף שלושה דברים האלו. כן. אז בוא נגיד שיצרך זה סוף פסוק, אז צריך להיות לפני זה טיפחו. אבל למה דגנך זה עוד יותר פיסוק מתירושך? כן, אז אני אגיד לך. אני לא מספיק חזק כדי לענות לך, כדי לומר לך שאם היית נותן לי את הפסוק מעולם לא ראיתי את הטעמים, שהייתי מפסק בצורה כזאת. אבל מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו לומדים את מבנה הטעמים. אתה תפתח את החומש ואתה תראה פה זקף, ואספת בגניך. אז לכן אני אומר שבגניך יש הפסק גדול יותר מאשר בתירושך. אז כאן צריך לדעת, ואספת זה פועל יוצא. מה אתה אוסף? את דגניך, באופן ישיר. אז כשיש רשימה כזאת, דגניך ותירושך ויצריך, אז כנראה שבטעמי המקרא נוהגים בצורה כזאת שהראשון שקשור אליו, אם יש עוד שניים, אז קודם כל אני מפסק אותו. ואחר כך אני מוסיף... זה כאילו בגלל שיש את הוו הזה, אולי תגנך, ואז אני אוסיף את תירושך. זה כאילו שדגניך הכי חשוב. ושוב, אני רוצה להדגיש את מה שאמרתי לכם, שטעמי המקרא ניתנו יחד עם האותיות ועם הניקוד מסיני, הכל מסיני. ואנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו לומדים את מבנה הטעמים. אנחנו לא לומדים לבנות טעמים, אנחנו לומדים מבנה הטעמים. כלומר, אנחנו צריכים לדעת שבמקום שיש זקף, ההפסק גדול יותר. וכל מה שאנחנו יכולים לעשות, לשאול את עצמנו, מדוע, כן? מה ההיגיון? טוב, יש לנו עכשיו... כשמתאימים את הזקף, מנגינה, גם כן. צריכים להרגיש את ההפסק היותר גדול. אני חושב שכן, שמרגישים... מאוד קשה בזקף. מרגישים בזקף. אנחנו נעסוק גם בנגינות, ואני חושב שבזקף, הזקף עולה, הוא גבוה יותר, והטיפחה הוא נמוך יותר בשירה, אז לכן בזקף אנחנו מרגישים יש קצת הרבה יותר בעיה בסיבים פיסוק. טיפחו מאשר עם זקף. רבותיי, הבאתי סרגלים, יש גם עפרונות, יש גם מוחקים. בבקשה, יש לכם תרגיל של שני פסוקים, נתתי לכם את הטעמים. הערה אחת, מתר ארצכם נתתי מתג בתר, הברה סגורה. דעו לכם שהמתג הזה הוא מתג כבד, לא המתג הרגיל כמו ונע, תתי בדנה, בנון יש מתג קל, בהברה פתוחה, ונע, תתי, הברה מותאמת תי, ולכן ונע. אבל מתר, ואנחנו אם ירצה השם, אני אקדיש לזה איזה פרק באחד השיעורים הבאים, שבו אנחנו נלמד מהו המתג הכבד בהברה סגורה. בינתיים אתם רואים מתג בהברה סגורה, דעו לכם שהמתג הוא מתג כבד, והברה היא סגורה. הריש היא כאילו יש כאן שוונח מתחתיו. אז אנחנו עכשיו בתרגיל של הפסוק ויעש האיש כאשר אמר יוסף, ויבא האיש את האנשים ביתה יוסף. יש כאן שתי צלעות, הטעמים מונח זקף, ויעש האיש, טיפחה מונחת נקטה, כאשר אמר יוסף, בכאשר יש מתג קל, רגיל, ויבא האיש, מרחת אוויר,
אז מדוע כאן זה מרחת אוויר ולא דרגת אוויר? יש סמיכות טעמים, כן? למדנו את זה בשיעור הקודם. ב"ויבא" הברה מותאמת ו, במילה האיש הברה מותאמת איש, בין ו ואיש יש רק הברה אחת. כאשר יש רק הברה אחת בין ההברות המותאמות, יש הברה רבותה אחת, הדרגה מתחלק במרחק. המרחק הוא תמורתו של הדרגה בסמיכות הטעמים. ויבא האיש, מרחת אוויר, את האנשים, טיפחה ביתה יוסף. ביתה יוסף. איך תגידו, מה זה ביתה? לבית. איך תגידו לביתר עילית? ביתרה. ביתר העילית. בעירה, שבה, תלה אביב. אני נוסע תלה אביב. מי אומר כך? ישלחו אותך לעזרת נשים, עזוב את תל אביב. בעירה שבה כתוב. ביתה לחם. כן, זה לידינו. נכון. לבית לחם, ביתה לחם. ביתה יוסף. טוב. הפסוק השני שקיבלנו לתרגל, וכסף אחר הורדנו בידינו לשבור אוכל. לא ידענו משם כספנו באמתחותינו. יש כאן שתי צלעות. יפה מאוד. בדיוק. אתה רואה שפיסוק קווי הפיסוק מראים לנו מאוד יפה את החלוקה של הפסוק. יפה. לא היה מספיק מקום כאן לעשות את שני הצלעות. לא, אבל אני נותן לך 10. תלמיד אף פעם איננו שואל, מדוע נתת לי 10? אבל מספרים שתלמיד שאל פעם את המורה, מדוע נתת לי 0? אז המורה ענה פשוט בגלל שאין פחות מזה. אז אני נותן לך 10 כי אין יותר מזה. ברוך אתה אדוני, שהכל נהיה בדברו. אמן. טוב, אני משאיר לכם קצת שיעורי בית, יש פה 3 פסוקים שאתם תעסקו גם בקווי פיסוק וגם בהשלמת הטעמים, ואנחנו עוברים לנושא הבא. מילה אחת במערכת זקף. מתי מילה אחת במערכת זקף? כאשר הזקף מופיע ולא משרת. מילה אחת. נחכה שכבוד הרב רוביה יסיים ונראה איזה ציון נותנים. יפה. 10. ברוך השם. טוב. עמוד 6. מילה אחת במערכת זקיף. יש לנו כאן א', ב' וג'. א', זקיף גדול, מחריש, לדעת. קדמה וזקיף במילה אחת. אגב, את הטעם קדמה ופשטה אני אתן לכם בשיעור הבא ונלמד בדיוק את ההבדל ביניהם, את כל ההבדלים בין קדמה לפשטה ואיפה הקדמה מופיע
ובאיזה צירופים הקדמה מופיעה, ומי לפניו ומי אחריו וכן הלאה. אותו דבר לגבי הפשטה. אבל לעת עתה, הטעם קדמה, הטעם שציירתי מעל המם של ומיג דנות, אותו דבר ואב רהם, ומונח וזקק במילה אחת, ואהבת, ויאמרו. ובכן, מה ההבדל? מדוע כאן זה כך ושם זה אחרת? פה זה שתי אותיות ופה זה שלוש. שלוש כאילו... אנחנו צריכים לדבר קצת על הנושא של הברות. אנחנו צריכים קצת גם לדבר, מה שקשור עם העברות זה השבעים. יש הברה סגורה ויש הברה פתוחה, נכון? עכשיו, יש כלל גדול. הכלל הוא שכשהברה אינה מותאמת, כן? תנועה קטנה היא לא מספיק חזקה שהיא תעשה לבד הברה. תנועה גדולה יכולה לעשות הברה. תנועה קטנה צריכה סגירה. תנועה גדולה יכולה להיות לבד. אז לכן, כשאני אומר למשל מילה כמו אברהם, מתחת לאלף יש פתח, הברה סגורה. תנועה קטנה, הברה סגורה. רע, מתחת לריש תנועה גדולה, היא הברה פתוחה. אין צורך לסגור אותה. עכשיו, כמובן כשאני בא להברה מותאמת, אז הטעם נותן לתנועה הקטנה חוזק שהוא יכול גם להופיע בהברה פתוחה. למשל, מלך. הברה מותאמת. יש לי סגול. סגול היא תנועה קטנה. ההברה היא פתוחה. כי זה נתן את הכוח לסגול להישאר בהברה פתוחה. מורה בכיתה, מורה לדקדוק, אומר, רבותיי, תרשמו במחברת שתנועה קטנה בהברה בלתי מותאמת היא סגורה, תנועה גדולה פתוחה. סלק פלג. מה? שמעת על סלק פלג? לא. סלק זה סגורה, לא מותאמת, קטנה, פתוחה, פלג זה פתוחה, לא מותאמת, גדולה. כן. ככה מישהו בא ואמר. בסדר. יפה. מדברים על תנועות קטנות, יש גם סימנים למשל על תנועה, מה הן התנועות הגדולות? יש סימן על זה פיתוחי חותם, אתם מכירים את הסימן הזה. זה הקמץ, לעומתו התנועה הקטנה שלו זה הפתח, אחר כך חי הצערה, לעומתו הסגול, החיריק עם היות, והחיריק בלי היות, ואחר כך החולם, לעומתו הקמץ קטן, והשורוק והקובוץ. ואם אנחנו לא מדברים על הנושא הזה של ההברה הפתוחה והסגורה, אז באמת נשאלת השאלה, במה קמץ גדול מן הפתח? בזה שיש עוד איזה צ'ופצ'יק מתחת לקו. במה הצערה גדול מהסגול? אבל כשאנחנו מרגישים שהצערה עושה בעצמו הברה והוא לא דורש את הסגירה, הוא נשאר בהברה פתוחה, אז אנחנו מרגישים כאן איזושהי גדולה. זה נותן לנו את ההרגשה. כשאנחנו אומרים משהו עם קמץ, אברהם, אנחנו מרגישים שהאב דורש את האבט הזאת שהיא תסגור אותה, והרע היא תנועה גדולה. אז אנחנו רואים שהדברים קשורים זה בזה. פשוט מתי אמרת, אני פשוט רוצה לזכור, מתי אמרת שתנועה קטנה יכולה להישאר פתוח אם היא מותאמת? אם היא מותאמת. אגב, כמובן שהכללים האלה יש להם הרבה יוצאים מן הכלל. למשל, אם אני מסתכל על הברה, על תנועה קטנה, למשל במילה, איפה היה לי פה, ראיתי, על כל פנים, לפני חתך פתח, למשל, המילה אחרון, האלף מקבל פתח, אחריו חתך פתח, אחרון.
המתג גם כן לפעמים נותן קצת כוח לתנועה קטנה, שהיא יכולה להישאר פתוחה. מתג. או בכלל לפני חטא, כמו אחר, נחום. נון, אתה לא אומר נוחום, אתה אומר נחום, כן? פתח מתחת לנון. אז יש מצבים שבהם, למרות שהתנועה היא קטנה, היא יכולה להופיע בהברה פתוחה. אבל על הרוב, נאמר 90%, תנועה קטנה בהברה סגורה. ואם היא מותאמת או מותאמת קצת, אז יש אפשרות הלו? זאביק. מה זה הלך? אנחנו באמצע שיעור פה, והצלמים שלך כאן עומדים ומצלמים לנו כל תנועה למרות שלא התאפרנו. אם היית מודיע לנו, היינו מתאפרים. בסדר. אוקיי. להתראות. זה מי ששלח אותך, אתה השליח של זאביק. אוקיי. אותו דבר לגבי השבעים. מורה לדקדוק אומר לילדים א', ב', ג', ד', ה', ו'. אבל צריך לקשור את זה עם כל הדברים שאמרנו. אנחנו יודעים שיש שווה נע ויש שווה נח. מה אנחנו יודעים על השבעים? שווה נח, השבעים הם לא תנועה. הם תמיד קשורים, או לפני או לאחרי. כן, הם או קשורים קדימה או קשורים אחורה. השווה הנע קשור קדימה. השווה הנח סוגר אבל. סוגר, בדיוק. אז לכן, אם אני אומר א', כן, השווה הראשון, השווה בראש מילה, שמע ישראל. שמע ישראל. אל תגיד שמע, רק שמע. השווה הוא קצר. כשמדבר במבטא הונגרית, אז בהונגרית היא תנועה מאוד חזקה. יש אפילו מילה שלמה, זה הוא בהונגרית. אם אתה אומר זה הוא. אבל בעברית, היא לא תנועה בכלל. היא קשורה או קדימה או אחורה. אז ב', מה זה ב'? אז עוד פעם, א', זה בראש מילה, נע. לעומת שווה בסוף מילה, שזה בוודאי נח. כן, השווה בסוף מילה לא כותבים. מתי כן כותבים? במילה כמו את, אמרת, שכחת, זה לא דוגמה טובה, אבל למשל וירד, מים אל ים, נרד, שני שבעים, וצריך לכתוב, כתבת. כשיש שני שבעים בסוף מילה צריך לכתוב את שניהם, כי אם כותבים רק אחד, אז אתה חושב אולי מישהו שכח שם איזה קמץ, כתבת. צריך לכתוב שני שבעים בסוף מילה. ב', מה הסימן, מה זה ב'? שני שבעים באמצע מילה, אז ברור שהראשון סוגר את ההברה הקודמת, והשני פותח את ההברה הבאה, אז לכן יש לנו שווה נח, אחריו שווה נע. מה זה ג'? אחרי תנועה גדולה. אחרי תנועה גדולה בלתי מותאמת. אנחנו, כשאמרנו את הכלל שתנועה קטנה דורשת סגירה, ותנועה גדולה נשארת פתוחה, תזכרו שזה בעברה בלתי מותאמת. בעברה מותאמת, אז יש לנו למשל קדמה. השווה מתחת לדלת זה שווה נח, והעברה היא סגורה. קדמה. בגלל שהקוף היא מותאמת. כן, הקוף היא מותאמת. זה לא בדיוק כלל. בהברה מותאמת אנחנו לא אומרים שזה חייב להיות, זה יכול להיות. יכול להיות תנועה גדולה בעברה סגורה, יכול להיות תנועה קטנה בעברה סגורה. אין בעברה פתוחה, אומרת בהברה מותאמת הכלל הוא לא כל כך חזק, שזה הפוך מהברה פתוחה. מה זה א' ב' ג'? זאת אומרת, מה הדוגמה אחרי תנועה גדולה בלתי מותאמת? למשל, בכל לבבך.
לבה וך. בבית יש לנו קמץ, אחריו השווה הושווה נע. לבה וך. בקדמה אתה לא תגיד קדמה. זאת אומרת, קדמה. ימה. ימה טוב, זה אין שם שבא. אבל קדמה. באותו משקל כמו ימה. אז זה היה ג'. ד'. מה זה ד'? מתחת לעוד בגושה בדגש חזק. למה זה? כי אם השווה הוא לא שווה נע, אז אין אפשרות לתת שם דגש. למשל, מדברים. אני נותן דגש חזק בבית. מדברים. דוגמה אחרת של דגש חזק. אתה, לא טוב, אני מחפש דגש חזק, שווה בדגש חזק. הדברים, הנה יש לי כאן את הדוגמה הזאת, הדברים בדוגמה. שלחנו. כן. אז אילו זה היה שוונח, אי אפשר לתת שמה דגש חזק. אם זה היה הדברים. הדברים, הרי הדגש החזק יש לו גם שם אחר. אתם מכירים את השם האחר של דגש חזק? דגש כפלן. כן, נכון. כי הוא מכפיל את האות. כאילו שכתוב הדברים. אז זה רק, הדגש החזק הוא הופך את השוואה לשוואה הדברים. זאת אומרת שהוא גם פותח את ההברה הבאה. שווה נע פותח את ההברה הבאה. אז זה ד'. מהו ההי? הי זה האותיות הדומות. אם יש שתי אותיות דומות, הנני, מתפללים, אז השווה שתחת האות הראשונה זה שווה נע, מתפללים, הנני. אתה לא יכול להגיד מתפללים, אבל צריך להיזהר, לפעמים יש שתי אותיות שזה לא אותה אות. זה שתי אותיות דומות, למשל ניח חו. השווה הזה בניח חו זה כף ואחריו חטא. השווה הזה של ניח הוא שווה נח. העברה סגורה. כי זה לא שתי אותיות דומות. ניח חו, כן. זה לא שתי אותיות דומות לגמרי, ויש הרבה דוגמאות כאלה, אני לא כרגע זוכר. מהי ה'? אמרנו א', ב', ג', ד', ה'. מהו הו'? ו' זה החטפים. חטף קמץ, חטף סגול. שדינם כשווה נע. אלה הם ששת הכללים. מה זאת אומרת שדינם כשווה נע? הם פותחים חברה, הם לא סוגרים. העברה שלפני כן... זאת אומרת שצריכים לשמוע אותם? כן. אז כל פעם כשיש לך אתה צריכים לשמוע אותם? אתה שומע אותו בדיוק כמו שווה, אבל הוא תמיד מקבל את הצליל של התנועה שהיא. אם זה חטף קמץ, אז אתה משמיע אותו או. אם זה חטף סגול, אלוקים. ולמוי עדים. ולמוי עדים. אבל הרבה, אתה שומע כל הזמן בקריאה, אומרים אחרון חביב או דברים כאלה, זה לא בקריאה, אבל יש הרבה שלא שומעים אותם, אבל יש קפתה, אחרון, זה אחרון, אתה את החטא צריך לעשות חטוף, כמו שאתה עושה בשמנה. הבעיה היא עוד יותר חמורה, אתה יודע מתי? יש כאלה שאומרים אחרון, זה בדיוק. ויש, אני שמעתי הרבה פעמים שעושים מהחטף את העיקר. כאילו שהיא, זה הטעם של המילה, ששם העברה מותאמת. אז אחרי כל ההקדמה הזאת, אנחנו ניגשים עכשיו להבין את ההבדלים בין מה חריש, לדעת, ומגדלות, ואברהם, ואהבת, ויאמרו. נאמר כך. לא מבין, מילה אחת במערכת זקן. מילה אחת. זאת אומרת שלפני זה יש משהו מפסיק. כן, יש משהו אחר,
ואחריו יש משהו אחר ממערכת אחרת, כן? אבל הוא עומד לבד, זקף ללא משרת, אין לפניו מונח זקף, כן? רק זקף. מחריש צריך לקבל זקף. אז איזה זקף ניתן? האם ניתן שם זקף גדול? האם ניתן שם קדמה וזקף? או האם ניתן מונח וזקף? התשובה היא כזאת. קדמה זקף ומונח זקף באים תמיד בהברת המתק, אבל רק בתנאי אחד, שיש לפניו עוד משהו, כמו וו החיבור, או אפילו עוד הברה. למשל במילה ויאמרו, המונח הזה בא כאילו במקום המתק, ואהבת. אילו היה כאן טעם אחר, לא זקף. הייתי ביוד הייתי נותן מתק. עכשיו, אותו דבר לגבי קדמה וזקף, אני אומר בהעברת המתק, אבל העברת המתק היא סגורה, ומגדנות. אתם רואים שמגדנות, כן, המיג היא העברה סגורה. אם העברה היא סגורה, אז אני אומר קדמה וזקף. שימו לב שבין הקדמה לבין הזקף יש באמצע העברה אחת, חוצצת. יש מיג, נוט, באמצע יש דה, מיג, דה, נוט, ואברהם. עכשיו, אילו המילה הייתה לא ואברהם, אלא רק אברהם, אז היה זקף גדול. לא מספיק שיש העברת מתק, צריך שלפני העברת המתק יהיה עוד משהו. לכן, כשאני מסתכל על המילה מה חריש, אני אומר זקף גדול. למשל, אם יש לי מילה כמו ליר ובין. למה באמת מהחריש מגיע זקף גדול? יש פה מתק. יש מתק. בגלל שהרע, לא? אין שום דבר. כן, אבל חריש. אם היה כתוב ומחריש, אני דורש, אני אומר עוד פעם, או משהו אחר, לא משנה. העיקר שהעברת המתק היא לא ההעברה הראשונה במילה. אם העברת המתק היא העברה הראשונה במילה, אני נותן זקף גדול. האם זה ברור? כן. למשל, אם אני לוקח מילה כמו ליר ובין, ליר ובין, זה יהיה זקף גדול. וליר ובין, זה כבר יהיה קדמה זקף. וליר ובין. זה סגור. נפתלי מקבל זקף גדול. לנפתלי מקבל לנפתלי. לנפתלי. שם זה קדמה וזקף. עכשיו אני יודע את הסיבה שם במדבר, תמיד חשבתי, למה זה לפעמים ככה ולפעמים ככה? אז בדיוק, אני מציע שתבדוק. ליר ובין זה יהיה זקף גדול, וליר ובין, הנה. עכשיו, אם כך, אז בואו ניגש לתרגיל. האם זקף גדול? האם קדמה וזקף? האם מונח וזקף? בואו נעבור על התרגיל. מוכנים? קדימה. ליר ובין, מה זה יהיה? זה יהיה ליר ובין, זה יהיה ליר ובין. נכון, זקף גדול. זקף גדול, כן. מה יהיה אולמו עדים? אולמו עדים. אגב, אני... זה קדמה זקף. כן, נכון, בדיוק זהו. זאת אומרת, אולמו עדים, מונח זקף. אגב, אם אני רוצה להתייחס לשווה שמתחת ללמד של אולמו עדים, כן? הוא לא שווה נע, הוא לא שווה נח, הוא שווה מסוג שלישי. האם שמעתם את המושג שווה מרחף? מה אתה שבוע שעבר? ובכן, כאן יש לנו דוגמה של שווה מרחף. מהו שווה מרחף? ולמה הוא נקרא שווה מרחף? כששני שווים נעים בראש מילה, או אפילו בשום מקום, כן? לא רק בראש מילה. שני שווים נעים
לא יכולים לסבול אחד את השני, הם לא יכולים להיות. למועדים מתחיל עם שווה. ו' החיבור גם כן מתחיל עם שווה. היה צריך להיות ולמועדים. במקרה כזה, אז השווה הראשון הופך לתנועה קטנה. אמנם כאן אנחנו רואים שזה שורוק שהיא תנועה גדולה, אבל תדעו שהשורוק הזה, שהוא מקורו מן השווה, הוא נחשב דווקא לתנועה קטנה. עכשיו, מה דינו של השווה מרחף? השווה מרחף, למה הוא נקרא מרחף? כי הוא מרחף בין שתי העברות, הוא גם סוגר את העברה הקודמת, וגם פותח את העברה הבאה. לא הבנתי, אם צריך להיות פה ולמועדים, לא יכול להיות פה ולמועדים. צריך להפוך. לא יכול להיות פה ולמועדים. כי אין שני שווים ביחד, שני שווים נעים לא יכולים להיות. אז הכלל הוא שהשווה הראשון הופך לתנועה קטנה. למשל, אתן לך דוגמה, למשל, בלבב, ימים, נגיד. רגע, בלבב, כן. בדבר, כך מילה כמו בדבר. דבר, מתחיל עם שווה. הבית, בדבר. עכשיו, מה אני אומר? בדבר. איזה מין שווה זה מתחת לדלת? השווה הראשון הפך לחיריק. תנועה קטנה. השווה מתחת לדלת הוא שווה מרחף, לכן ביד, העברה סגורה, אבל הוא גם פותח את העברה הבאה, כי אם זה היה שווה נח, אז הייתי אומר ביד בר. כן, היה צריך להיות שם דגש טובי. אז יש לי ביד בר. אותו דבר למשל, יש הרבה דוגמאות כאלה, אנחנו עוד נדבר על זה. אז לכן אני אומר לכם, אול מועדים, לא לומר, לא לקרוא אול מועדים, אלא אול מועדים. היא השווה המרחף דינו כשווה נח, אבל הבגד כפת שאחריו נשאר רפה ולא מקבל דגש קל. זה בדיוק הכלל. מישהו שאל אותי, למה אומרים בשוכבנו? למה לא נאמר בשוכבנו? אז אמרתי לו, הרי כתוב בשוכבך, שם כן יש דגש בבית. אז אם בשוכבך יש דגש בבית, אז בשוכבנו גם היה צריך להיות בשוכבנו. אמרתי לו, כן, אמרתי לו, כשיש שני שווים באמצע מילה, אין שום ספק שהראשון הוא נח והשני הוא נח. בשוך בך, מתחת לכף, השווה הוא נח. בהברה חדשה. אז לכן שמה יש דגש קל. כי איפה יש דגש קל? בבגד כפת בראש הברה. בראש מילה או בראש הברה. מה זה בראש הברה? אחרי שווה נח. אז אם יש שני שווים באמצע מילה, אין שום ספק. מתי השאלה מתעוררת? כאשר יש שווה אחד. האם זה שווה נח או שווה מרחף? אז אני אומר ששוכבנו זה שכבנו, כן? במקום שכבנו יש לנו שוכבנו. והקמץ הזה, היות והעברה היא לא מותאמת, בתוך העברה סגורה, אז הקמץ הזה זה קמץ קטן. לא אומר בשכבנו, אלא בשוכבנו. וזה הכל קשור אחד עם השני, העניין של תנועה גדולה, תנועה קטנה, העברה פתוחה, העברה סגורה, שווה נח, שווה מרחף. זה הכל מקשה אחת, גם עם הדגשים, הדגש הקל והדגש הכבד, הדגש חזק וכן הלאה. הדגש הקל, איך הוא נקרא? אתם יודעים? השם האחר של דגש קל? דגש נקשן.
הוא נקשן, הוא מקשה את הבית לבית, הוא מקשה את הפי לפי, כן? נקשן, והדגש החזק הוא דגש כפלן, שהוא מכפיל את האות, שבמקום אות אחת אנחנו אומרים שתי אותיות. יש איזושהי דרך האם לדעת יש... את הזמן נכונה? במקום להסתכל בפנים או לשמוע את זה. יש כללים בזה? יש כללים לגבי הדגשים. אנחנו אולי באמת לא, אני מדבר על ההתאמה, לא מדבר על הדגש. התאמה? זה תלוי בגזרות, תלוי גם כן, יש לפעמים דברים של נסוג אחור, ויש מילים מוקפות ששם זה משתנה וכן הלאה. בואו ניגש לתרגיל שלנו, כי אנחנו צריכים להתקדם. ולמועדים